בוסטון מארחת אינדיאנה למשחק מספר 2 בסדרה, כשהיא מובילה 1-0 אחרי ניצחון בהערכה דרמטי מאוד במשחק הראשון. שתי הקבוצות ממשיכות עם אותן חמישיות מהמשחק הקודם, שעדיין לא ידוע מתי פורזינגיס יחזור ועל אורפורד במקומו בחמישייה של בוסטון. עכשיו, בוסטון עשתה התאמה מאוד מעניינת בתחילת המשחק הזה. היא שמה את ג'יילן בראון לשמור על מיילס טרנר בשביל למנוע את הפיק אנד פופ שפגע בהם מאוד במשחק הקודם, שיהיה אפשרות להחליף אוטומטית במידה ומשחקים את זה, וזה הוציא את טרנר בהתחלה לגמרי מהמשחק. החלק ההתקפי, בוסטון הורידה 6 ריבאונדים במהלך הרבע הראשון כבר, וזה יצר לה כמות גדולה משמעותית של זריקות מאשר אינדיאנה. גם את השלוש נקודות הראשונות במשחק של ג'יילן בראון, אבל היא עשתה את זה בצורה קצת שונה, בצורה יותר, נקרא לזה שמרנית. אני אסביר גם למה. כי הם לא רצים פה ישירות לכיוון הטבעת, בגלל שחלק גדול מהזריקות שלהם זה זריקות לשלוש, מה שמעלה את הסבירות שיהיה ריבאונד ארוך. הם רצים יותר לכיוון קו העונשין, לאזור שבו בעצם ההגנה לא עושה את הבוקס-אוט. עכשיו, למה אני אומר שזה שמרני? כי א', הם פחות מתקדשים מתחת לסל, וב', במידה והם לא מצליחים לקחת את ריבאונד ההתקפה, הם בעצם לא נמצאים עמדת נחיתות לירידה להגנה בגלל ההתקפות המהירות של אינדיאנה. זאת אומרת, גם אם הריבאונד שאתם רואים כאן לא נופל לידיים של ווייט, עדיין יש 3 שחקנים של בוסטון מול 3 שחקנים של אינדיאנה בפוזיציה יותר טובה לרדת להגנה. וזה קריטי, כי במיוחד מתחילת המשחק שתי הקבוצות חיפשו לרוץ גם אחרי סלים. זאת אומרת שהירידה להגנה במקרה הזה היא מאוד מאוד חשובה. היא חשובה לשתי הקבוצות, כי גם אחרי שאינדיאנה קלה סל, בוסטון גם רצה, אבל בעיקר לדעתי בשביל לשבור את הלחץ הראשוני של אינדיאנה, כמו במקרה הזה ששימו לב שווייט רץ כאן מהר וכן גורם להגנה להצטמצם אחורה, אבל תכלס הוא סוג של נתקע כאן ויש 4 שחקנים סביבו. למזלו, בראון עושה את החיתוך בזמן וסיאקם פספס אותו בחצי שנייה הזאת, והוא סיים את זה עם 2 נקודות ודנק. אז כיאה לשתי הקבוצות האלו, הרבע הראשון היה בקצב מסחר, הרבה התקפות מאוד מהירות, מאוד קצרות, לא פוזיישנים ארוכים. זה התבטא גם בכמות איבודי הכדור, אנחנו נראה את זה יותר לקראת סוף הרבע, אבל מה שהיה משמעותי זה שההתאמה של ג'יילן בראון על מיילס טרנר מאוד הקשתה עליו. את הרבע הראשון הוא מסיים 3 איבודי כדור, אחד מהם כאן בהתקדשות עם ג'יילן בראון מתחת לסל, הוא זורק לו מרפק לתוך הבטן, וכמובן זה עבירת תוקף ואיבוד כדור. בהמשך עוד עבירת תוקף על דרק ווייט, שמוריד אותו לספסל עם 2 עבירות, ללא נקודות ועם 3 עיבודי כדור ב-0-2 מהשדה. אבל אז גם החמישייה השנייה של אינדיאנה נכנסה למגרש, ובהמשך לכל מה שקורה כאן לאורך כל הפלייאוף כמעט, יביא הרבה אנרגיות טובות שביטלו את היתרון של ריבאונד ההתקפה אצל בוסטון, שהורידה 6 ריבאונדים בהתקפה רק במהלך הרבע הזה, וזה בדיוק כמות הריבאונדים שאינדיאנה הורידה במהלך כל הרבע. בוסטון עברה להגנה אזורית בשלב הזה, מה שלא עזר מול ההתקפה של אינדיאנה, שהמשיכה למצוא פתרונות גם מול האזורית. שמנגד, טייטום פתח חלש עם 1-6 מהשדה, במבטים פנויים, צריך להגיד. בוסטון השאירה בהגנה את מקונל ל-3, פנוי לחלוטין, העיקר שיקח את הזריקה, הוא לקח ושם אותה, אלא את אינדיאנה ליתרון 6, וגם סחט עבירת תוקף מטייטום בצד השני. פריצ'רד מנגד היה הקונטרה שלו, אבל מה שאפיין בעיקר את הרבע הזה זה כמות איבודי הכדור אצל שתי הקבוצות. אינדיאנה עם 6 איבודי כדור ברבע הזה, בוסטון עם 5, חלקם זה גם עבירות תוקף, נכון, אבל חלקם זה פשוט איבודי כדור רשלניים, שהם לדעתי בעיקר תוצאה של המשחק המהיר של שתי הקבוצות. זה משחק שמאוד מאוד קשה לקבל בו החלטות כל כך מהר בלי לטעות כמה פעמים בדרך. ברבע הזה השחקן של אינדיאנה, טי.ג'יי מקונל, עם 7 נקודות מהספסל, ומנגד ג'רו הולידיי עם 5 נקודות ו3 אסיסטים, אבל מאוד מאוד יעיל בשני צידי המגרש. מבחינת בוסטון בינתיים הוא אי של יציבות, במשחקים שיציבות זה דבר שדי קשה למצוא. בסיום הרבע הראשון 27-25 לזכותה של אינדיאנה. הרבע השני המשיך איך לא עם 3 ריבאונים רצופים בהתקפה של בוסטון, שהסתיימו ב2 נקודות של ג'יילן בראון, שערב שם לריבאונד מתחת לסל ומסיים כאן 2 נקודות. וזה פתח משהו אצל בוסטון, שגם חזרה להראות הכדורסל שהיא רגילה להראות בעונה הסדירה, ופשוט זה כדורסל שתענוג לצפות בו, שהכדור נע מיד ליד עד שמשיגים את המבט הכי טוב שיש. ההגנה שלה עבדה מצוין ונעלה את אינדיאנה. אבל הסיפור ברבע הזה זה מצד אחד ג'יילן בראון שפתח את הרבע בצורה מצוינת, ומהצד השני טרנר שהמשיך להתקשות, עלה מהספסל בתחילת הרבע ולא פגע בכלום. בראון הוביל את ההתקפה של בוסטון, וברבע השני היה עם 17 נקודות ב-6-11 מהשדה. הרבה דרך, שוב, ניהול נכון של ג'רו הולידיי במשחק הזה. אני שוב חוזר להתאמה על מיילס טרנר בחלק ההגנתי שבוסטון עשתה, זה פשוט חנק לו את המשחק. סיים את המחצית בלי נקודות ועם 4 עיבודי כדור. אינדיאנה בשלב הזה עדיין ללא נקודות, ובוסטון הלכה לקו העונשין, משהו שהיה לה יתרון משמעותי על אינדיאנה בו במהלך המשחק הקודם. אין מה להגיד, כמות הכישרון בקבוצה הזאת היא לא נורמלית ברגע שהם מקבלים החלטות נכונות בחלק ההתקפי. כאן 6 דקות בתוך הרבע, אינדיאנה רק עם 2 נקודות עד עכשיו ברבע השני. עבירה טיפשית של נמברד שולחת את ווייט ל3 זריקות עונשין שמעלות את ההפרש ליתרון C של 16. ובשלב הזה סוף סוף אינדיאנה גם התחילה לשחק ברבע הזה ולצבור נקודות בחלק ההתקפי, אבל מיילס טרנר הפך להיות אשכרה נטל בחלק ההגנתי. תראו, הוא מוותר כאן את ג'רו הולידיי על לאפ לבד בגלל שיש לו 2 עבירות, ונתן לו לעבור ולשים את זה. זה פשוט עזוי בעיניי, וגם התקפה לאחר מכן נמנע מלעשות עבירה על אורפורד בריבאונד, מה שבסופו של דבר נגמר בעבירה שלישית שלו בריבאונד. שכן בלט לטובה אצל אינדיאנה זה סיאקם במהלך הרבע השני, סיים אותו עם 12 נקודות, ואת כל הנקודות האחרונות של אינדיאנה הוא עשה. זה התחיל מריבאונד התקפה ש
נפל לידיים שלו במקרה והסתיים בשתי נקודות מתחת לסל, כשמנגד בראון ניצל מיסמצ'ים וסיים את המחצת הראשונה עם 24 נקודות. סיאקם עם 16 משלו, את ה-10 האחרונות של אינדיאנה הוא עשה לבד לחלוטין, וממצב של פלוס 16, בוסטון יורדת רק במינוס 6 למחצית, 57-51 אחרי הדנק הזה של סיאקם. הרבע השלישי במשחק הזה כבר נפתח בצורה חריגה. בראון המשיך בדיוק מאותו מקום וקלה זריקות מאוד מאוד קשות, מה שחייב את אינדיאנה להביא עליו דאבלים והשאיר שחקנים פנויים לחלוטין לזריקות פנויות, ומנגד גם סיאקם המשיך להיות מדהים עבור אינדיאנה ושם זריקות באפקטיביות מאוד מאוד גבוהה, סיים את הרבע הזה עם 10 נקודות ב-4 מ-7 מהשדה ושתי שלשות, שזה מאוד מאוד משמעותי למשחק שלו, כי בצבע כולם יודעים שהוא יודע לייצר נקודות וגם מהחצי מרחק, אבל שהשלשה נכנסת זה שחקן אחר לחלוטין, והוא מוריד את ההפרש רק ל-2. אבל אני רוצה שתשימו לב כמה זריקות בוסטון הצליחה להשיג בטבעת במהלך הרבע הזה, כמה ההגנה של אינדיאנה לא הצליחה להסתדר עם ההתקפה שלה, פשוט זריקות פנויות לחלוטין לאורך כל הרבע, שמסמנים את ההגנה של הליבורטון ובהמשך גם בן שפרד, כל השחקנים הנמוכים או החלשים פיזית, כמובן בשמירה על טייטום ועל בראון, שחשף את הבעיה הכי גדולה שיש לאינדיאנה בחלק ההגנתי, בזמן שמיילס טרנר סוף סוף גם הגיע למשחק עם 8 נקודות ברבע, אבל הוא היה צריך לבוא לעזור לכולם בחלק ההגנתי, במיוחד ברגע שבוסטון תקפה את הצבע, וזה השאיר שחקנים פנויים לחלוטין לזריקות קלות עבור שחקנים ברמה הזאת. והנה כאן עוד המחשה איך בראון נושא בוליבול להליבורטון, זה היה גם המחצית הראשונה, אבל זה פשוט היה כל כך בולט לעין שבוסטון סימנה את זה והצליחה לייצר רבע התקפי אפקטיבי בטירוף עם 16 מ-22 מהשדה. קשה רק לזקוף את זה לזכות ההתקפה של בוסטון שהיא מעולה, אבל יש לאינדיאנה כל כך הרבה מהלכים נאיבים בחלק ההגנתי, תראו את זה, שוכחים לשמור על פריצ'ארד בחלק ההגנתי, משאירים אותו לשלשה פנויה מהפינה. זה אגב אחת הסיבות למה הרבה אנשים לא בחרו את אינדיאנה בכלל להגיע לאזור הזה של הפלייאוף, כי ההגנה שלהם היא ממש לא הגנה ברמת פלייאוף. קצת הועלם נגד מילווקי והניקס שהיו מאוד מאוד חסרות, אבל במשחק הזה זה היה מאוד מאוד בולט. ההחטאה היחידה שהם הצליחו לגרום לבוסטון לשתי נקודות במהלך הרבע הזה, זה היה ההחטאה בזריקה האחרונה ברבע. למרות שהייתה בפיגור 13, אינדיאנה עלתה עם ההרכב השני ברבע הרביעי, שחקנים כמו דאג מקדרמונד פתאום ראו הרכב, וכמובן שזה שחקנים שלא מצטיינים בחלק ההגנתי. בוסטון נשארה עם החמישייה הראשונה שלה ולא הרגישה יותר מדי התנגדות מהחמישייה השנייה של אינדיאנה, שהייתה בנחיתות ברורה, קודם כל פיזית, במיוחד אחרי ששתיים וחצי דקות בתוך הרבע גם סיאקם ירד לספסל, ובעצם זה השאיר את בוסטון כמו במהלך הרבע השלישי עם ידה לעליונה בצורה פיזית, בלי התנגדות בטבעת, מבטים פנויים לחלוטין כמעט בכל התקפה. ואגב, אני יכול להבין לחלוטין למה בוסטון נשארה עם ההרכב הראשון למשך הרבה דקות ואינדיאנה לא, כי צריכים לזכור שבוסטון בניגוד לאינדיאנה הייתה עם המון ימי מנוחה בין הסדרות שלה, מה גם שבחלק מהדקות ההפרש היה, אתם יודעים, באזור ה-13-14, ואתם יודעים איך זה בכדורסל של היום, דברים יכולים להתהפך מאוד מאוד מהר, והם כנראה לא רצו לקחת שום סיכון. מה שצריך יותר להדאיג את אינדיאנה לקראת ההמשך זה העובדה שהליבורטון נפצע ולא חזר למשחק ברבע הרביעי, אני לא יודע אם זה כי לא רצו לסכן אותו, כי יש פה משהו מעבר שהוא יסחב גם להמשך הסדרה, אם בכלל יוכל לשחק במשחק הבא. יהיה מעניין לראות את ההתפתחויות בנושא הזה. בינתיים חברים, אל תשכחו לפרגן בלייק, להירשם לערוץ, תודה רבה שצפיתם, אם אתם רוצים עוד עדכוני NBA, אתם יודעים מה לעשות, עם ישראל חי, יאללה ביי.